תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. הסיפור שלא סופר על ממלכת יהודה, פרק שני. ספר דברים והאידיאולוגיה המשנה תורתית, זמנם ומטרתם. כדי לצלול לנושא הזה ולפתח אותו להבנת ההיסטוריוגרפיה המשנה תורתית, צריך להקדים ולהסביר כמה מושגי יסוד. דויטרונומיום הוא השם היווני של ספר דברים. פירושו של שם זה בעברית הוא משנה התורה. משנה לא במשמעות של משני בחשיבותו, אלא במשמעות של השני בסדר, שהרי בספר דברים מובאת גרסה שנייה של מערך החוקים בחומש. משנה תורה הוא השם של ספר דברים במסורת היהודית, וכך הוא נזכר גם אצל חז"ל. בדברים י"ז 18 בתוך חוק המלך אף מתואר במפורש מועד כתיבתו של ספר משנה התורה, מתוך רמיזה ברורה על ימיו של יאשיהו. כן, אני מצטט, והיה כשבטו על כיסא ממלכתו, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים והלוויים. בכל עת שנזכר הספר בתוך ספר דברים, הוא נקרא תמיד בהצבעה ישירה התורה הזאת, ספר התורה הזה, ספר התורה הזאת. וכשמפנים אל הספר הזה בספרי יהושע המלכים, הוא נקרא ספר הברית, או תורת משה, או משנה תורת משה. ייחודו של ספר דברים בלט לעיני כל כבר בתקופות קדומות, הן בלשונו המיוחדת, הן בניסוחים הארוכים שהוא מתאפיין בהם עם נטייה לחזרות, למשל ביד חזקה ובזרוע נטויה, זה דויטרונומיסטי, זה משנה תורתי, או בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. הלשון של ספר דברים מתבלטת גם בשימוש תכוף בנוסחאות לשוניות מוכרות, בנאומים הרבים שמשובצים בטקסט, שמסבירים את ההיסטוריה וקושרים אותה לציות או לאי ציות לחוק המשנה תורתי. ספר דברים גם מתאפיין בהיכרותו עם ההיסטוריה של עם ישראל ובניסיון שלו לעצב את ההיסטוריה הזו ולהסביר אותה, וכן בהיכרות קרובה שלו עם החוק הקדום שהיה נפוץ בישראל עוד לפני החוק המשנה תורתי, ובניסיון שלו לעצב מערך חדש ושונה. על כל זה עמדו חכמים וחוקרים כבר מתקופות קדומות, וודאי שמראשיתו של חקר המקרא הביקורתי. לאור ייחודו של ספר דברים, הרעיונות והלשון האופיינית לספר זה, התגבש המושג דויטרונומיזם, בתור השם המקובל במחקר, למכלול הרעיונות והלשון המשנה תורתית, כלומר רעיונות דויטרונומיסטיים, לשון דויטרונומיסטית, או בעברית רעיונות משנה תורתיים או לשון משנה תורתית. וכאשר מגדירים את ההיסטוריה שנכתבה ברוח הרעיונות של ספר דברים, ובלשון האופיינית לספר הזה מכנים אותה ההיסטוריה הדויטרונומיסטית או ההיסטוריה המשנה תורתית, בכוונה לתיאור ההיסטורי של תולדות עם ישראל, בהתאם ללשון האופיינית וברוחו של ספר דברים, בעיקר כפי שזה משתקף במערך הספרים שבין יהושע למלכים. נביא דוגמה אחת, אולי הבולטת ביותר, לשינוי שמבקש לעצב החוק בספר דברים, מה שנקשר גם למחשבות ולתיאוריות על זמן כתיבתו. לפי החוק בחומש, שככל הנראה קדם לחוק שבספר דברים, מותר להקים מזבחות בכל מקום שבו נגלה האל, למשל בשמות כ', פסוק 19, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. בהתאם לכך, נהגו בישראל וביהודה כל מי שביקשו להקים מזבחות, ובכל הסיפורים על מזבחות שהוקמו לאורך כל ההיסטוריה, נהגו להקים אותם היכן שנגלה האל, אם זה בעלוני ממרא, בבית אל או בהר הכרמל. בניגוד לכך, טוען ספר דברים בתוקף שיש לשנות את המציאות הקיימת. בפרק י"ב בספר דברים, ניכרת ההיכרות עם המציאות ובולטת הטענה שיש לשנות את המציאות הזו. החוק החדש יוצא נגד המציאות הקיימת שאותה הוא מכיר, אני מצטט: לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום איש, כל הישר בעיניו. כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ולנחלה, אשר אדוני אלוהיך נותן לך. החוק בספר דברים אף מזהיר בצורה מפורשת שלא לנהוג עוד בהתאם לחוק הקדום. הישמר לך. פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה, כי אם במקום אשר יבחר אדוני באחד שבטיך, שם תעלה עולותיך, ושם תעשה כל אשר אנוכי מצווקה ספר דברים קובע שרק במקום אחד מותר להקים מזבח לאל, והיה המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם בו, לשכן שמו שם, שמה תביאו את כל אשר אנוכי מצווה אתכם. על רקע זה, ברורה ההתלבטות. בדבר זמן כתיבתו של ספר דברים, או לפחות של ליבת הספר והחוקים שיש בו. למתי מתאימה השקפה שמתבטאת בספר דברים? למתי מתאים החוק של ספר דברים? למתי מתאימה הלשון המשנה תורתית, הלשון הדויטרונומיסטית? ההשקפה המסורתית היהודית ידועה. אולם הקשיים שיש עמה היו ברורים כבר בתקופות הקדומות. אם משה אכן כתב את הספר, אז איך אפשר להסביר את התיאור בדברים ל"ד 5 שלפיו וימת משה? אפשר שמשה כתב זאת? ואיך אפשר להסביר את הכתוב בדברים ל"ד 10 ולא כמה עוד בישראל נביא כמשה? אפשר שמשה כתב זאת? יותר מכך, ספר דברים נפתח בהגדרת המקום שבו נכתב ספר דברים, כן, באלף אחד. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל בני ישראל בעבר הירדן. והרי ההגדרה בעבר הירדן יכולה להיכתב רק על ידי מי שנמצא מהצד המערבי של הירדן. זאת ועוד, בדברים ג' 14 ובמקומות נוספים נכתב שדברים שנקבעו בימי משה נמשכו, אני מצטט, עד היום הזה. כך, שברור שהם נכתבו בזמנים מאוחרים, שבהם היה ידוע שמקורם של הדברים היה בעבר הרחוק, או לפחות יוחס לעבר הרחוק, לימי משה. באותה רוח, במקומות רבים מתוארים ימי משה ונאמר, בעת ההיא, כמו למשל בדברים י'8, אתן דוגמה. בעת ההיא, הבדיל אדוני את שבט הלוי לשאת את ארון ברית אדוני, לעמוד לפני אדוני לשרתו ולברך בשמו, עד היום הזה. כבר חז"ל התלבטו בשאלות הללו על מרחק הזמן שבין האירועים לכתיבת התיאורים אודותם. שמו לב לבעיות שיש בטקסט, וענו בצורה ישירה וחכמה, במגבלות האמונה והתפיסות הקיימות ביהדות המסורתית, וגם כתבו כך: אפשר, משה חי וכתב, וימת שם משה? וניתנה התשובה. התשובה נהדרת. עד כאן, הקדוש ברוך הוא אומר, ומשה כותב ואומר. מכאן ואילך, הקדוש ברוך הוא אומר, ומשה כותב בדמע. כלומר, את התיאור על סוף ימיו ועל מותו הוא כותב בדמעות. ועל השאלה ומי כתבן, ניתנה התשובה של חז"ל. יהושע כתב ספרו, הוא שמונה פסוקים שבתורה, כלומר לא, שוב שמונה פסוקים האחרונים בספר דברים, כלומר הגרעין לספק אם אכן כל החומש או כל ספר דברים נכתב על ידי משה, נשתל כבר על ידי חז"ל בחוכמתם, ולכן אבקש להעיר שמכאן ואילך השאלה כתבן היא כבר לא שאלה עקרונית, אלא שאלה של כמות ושל היקף, שמונה פסוקים, אולי שני פרקים, אולי חצי ספר, וזהו ביטוי למידת הביקורתיות כלפי הטקסט. בחקר המקרא המודרני שהחל כבר יותר מלפני יותר מ-200 שנה, הבדיקה הביקורתית של זמן כתיבתו של ספר דברים כללה את השאלות האם הכירו במקרא את ספר משנה התורה, איך התייחסו אליו, מתי זה קרה, באיזה הקשר ספרותי, באיזה הקשר כרונולוגי, לאיזו תקופה היסטורית מתאים החוק המשנה תורתי ומתי בוצעה הלכה למעשה החוקה של ספר דברים. למתי מתאימות ההשקפות ששוקעו בספר דברים? למתי ניתן לתארך את הספרות ההיסטוריוגרפית שקשורה בלשונה ובתפיסתה וברעיונות שלה לספר דברים? הקישור הברור ביותר שנעשה במחקר היה בין ספר דברים לתיאור הרפורמה הפולחנית של המלך יאשיהו, כפי שמתואר במלאכים ב', פרקים כ"ב וכ"ג. למעשה, כבר הרונימוס וכמה אבות כנסייה אחרים שפעלו במאות הרביעית והחמישית לספירה, קשרו את ספר דברים לספר שמצא חלקיהו הכהן בבית המקדש ולרפורמה שעשה יאשיהו. במחקר המודרני, הראשון שקשר את ספר דברים לימי יאשיהו היה חוקר גרמני בשם דיווטה, שכתב את הדברים בעבודת הדוקטורט שלו שהוגשה בשנת 1805 לאוניברסיטת ינה שבגרמניה, לפני שהוא מונה לפרופסור לתיאולוגיה באוניברסיטת היידלברג. הדגש במחקרו היה הדרישה של החוקים בספר דברים לרכז את הפולחן למקום אחד, ולתיאור בספר מלכים, שקושר בין מציאת ספר התורה, הפחד הגדול שאחז במלך יאשיהו על כי גדולה חמת אדוני אשר היא בנו, על אשר לא שמעו אבותינו על דברי הספר הזה לעשות ככל הכתוב עלינו, ועל הרפורמה הפולחנית שערך המלך יאשיהו, ואשר כללה לא רק את תיאור הפולחן הזר מיהודה ומירושלים, אלא גם את ריכוז הפולחן לירושלים. המקום אשר בחר אדוני. האידיאולוגיה המשנה תורתית השפיעה ברוח זו, וכיוונה גם את התיאור ההיסטורי כולו. וכך למשל, בספר מלכים נכתבו נוסחאות הערכה תיאולוגיות לכל מלכי ישראל ויהודה. לפי הערכה התיאולוגית הזו, כל מלכי ישראל עשו הרע בעיני אדוני, שהרי כולם, לפי הציטוט, הלכו בדרך ירבעם. כלומר, הם עבדו את אדוני במקדשים שירובעם הקים בדן ובבית אל. חורבן ממלכת ישראל בשנת 722 לפני הספירה היה ההוכחה הניצחת לכך שחטאי ירובעם הובילו את ישראל לחורבנה, וזהו גם התאריך המוקדם ביותר האפשרי להתפתחותו של רעיון בחירתה של ירושלים ויותם מקום הפולחן המותר היחיד לאדוני אלוהי ישראל. אפשר שהתבססותו של הרעיון יתרחש בעקבות מסע סנחריב כנגד יהודה שנערך עשרים שנה מאוחר יותר, בשנת שבע מאות ואחד לפני הספירה, ושכמו שנדון בהמשך, הביא לחורבן כבד בכל שטחי יהודה, אבל שבמסגרתו לא נכבשה ירושלים, והייתה לאחת מהערים היחידות בעולם הקדום שניצלו מידי הצבא האשורי. לפי נוסחאות הערכה תיאולוגיות בספר מלכים, יש מבין מלכי יהודה כאלה שהוגדרו כחותאים, יש כאלה שהוגדרו כצדיקים, ויש כאלה שלא הוגדרו כחוטאים, אבל גם לא היו יכולים להיות מבחינת הסופר הדויטרונומיסטי צדיקים. המדד בספר מלכים ברור, ויש לו קשר ישיר לחוקי ספר דברים. המלכים החוטאים הם אלה שעשו הרע בעיני אדוני, והם כאלה שלפי ספר מלכים, בימיהם רווח ביהודה הפולחן הזר. אחד מהמלכים החוטאים ביותר, למשל, שעליו עוד נדבר בהמשך, הוא המלך מנשה. שלב נכתב במלכים ב' פרק כא', נצטט כמה פסוקים. בן 12 שנה מנשה במלכו, ו-55 שנה מלך בירושלים, ושם אמו חפציבה. ויש הרה בעיני אדוני כתועבות הגויים, אשר הוריש אדוני מפני בני ישראל. וישב ויבן את הבמות אשר איבד חזקיהו אביו. ויקים מזבחות לבעל, ויעש אשרה כאשר עשה אחאב מלך ישראל, וישתחו לכל צבא השמיים ויעבוד אותם. ובנה מזבחות בבית אדוני, אשר אמר אדוני בירושלים אשים את שמי. ויביא מזבחות לכל צבא השמיים, בשתי חצרות בית אדוני. והעביר את בנו באש, ועונן, וניחש, ועשה עובי, עדונים, הרבה לעשות הרע בעיני אדוני, להכעיס. וישם את פסל האשרה אשר עשה בבית אשר אמר אדוני אל דוד ואל שלמה בנו. בבית הזה ובירושלים אשר בחרתי מכל שבטי ישראל, אשים את שמי לעולם. מלאכותי. המלכים הצדיקים, חזקיהו ויושיהו לעומת מנשה, הם אלה שעשו הטוב בעיני אדוני וריכזו את הפולחן לירושלים, כאשר הרמזים לספר דברים ברורים וישירים. על חזקיהו נאמר, שוב נוסחת פתיחה, ויה, ויהי בשנת שלוש להושע בן אלה, מלך ישראל, מלך חזקיהו בן אחז, מלך יהודה. בן 25 שנה היה במלכו, ו-29 שנה מלך בירושלים, ושם אמו אבי בת זכריה. ויעש הישר בעיני אדוני, ככל אשר עשה דוד אביו, הוא הסיר את הבמות, ושיבר את המצבות, וחרט את אשרה, וכיתת נחש הנחושת אשר עשה משה, כי עד הימים ההמה, היו בני ישראל מקטרים לו, ויקרא לו נחושתן. באדוני אלוהי ישראל בטח, ואחריו לא היה חמור בכל מלכי יהודה אשר ואשר היו לפניו. וידבוק, וידבק באדוני לא שר מאחריו, וישמור מצוותיו אשר ציווה אדוני את משה. הקשר לספר דברים ברור. על יאשיהו את הרפורמה הפולחנית כולה, אבל נוסחת הערכה קובעת באופן ברור, במלכים ב', פרק כ"ג. כ"ב, בן שמונה שנה יאשיהו במלכו, ושלושים ואחת שנה מלך בירושלים, ושם אמו ידידה בת עדיה מבצקת. ויעש הישר בעיני אדוני, וילך בכל דרך אב... דוד אביו, ולא שר ימין ושמאל. על כל שאר המלכים נאמר שעשו הישר בעיני אדוני, שהרי, לפי תפיסת ההיסטוריוגרף, בימיהם לא רווח הפולחן הזר, ולכן הם אינם חוטאים. מצד שני, כל המלכים הללו, וידע את זה האסטרוגרף, וידע את זה גם קהל הקוראים שלו, עדיין לא הכירו את חוקי ספר דברים, ואת הצורך לרכז את הפולחן לירושלים. ולכן, לא היו יכולים להיות מוכרים כמלכים צדיקים. לכן הנוסחה עליהם מסתייגת, מתוך הכרה בכך שהם עדיין לא הכירו את החוק החדש, שברוחו ולאורו נכתב התיאור המקראי כולו. למשל, נוסחת הערכה על יותם, מלך טוב לכל הדעות, היא, במלכים ב', פרק ת"ו. בשנת שתיים לפקח בן רמליהו מלך ישראל, מלך יותם בן עוזיהו מלך יהודה. בן עשרים וחמש שנה היה במלכו, ושש עשרה שנה מלך בירושלים, ושם אמו ירושה בת צדוק. ויעש הישר בעיני אדוני, ככל אשר עשה עוזיהו אביו עשה. רק הבמות לא סרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות. כלומר עדיין הוא לא הכיר את החוק, לריכוז הפולחן בירושלים, ולכן העבודה לאדוני אלוהי ישראל הייתה בכל הבמות בכל רחבי הארץ, לא רק בירושלים. התיאור הזה נכתב מנקודת מבט שיודעת שהבמות עדיין לא סרו, והעם המשיך לקטר ולזבח בבמות לאדוני אלוהי ישראל, כי עדיין לא נמצא הספר, ועדיין לא היה ידוע החוק שמורה לרכז את הפולחן לירושלים. נוסחאות הפתיחה הללו הן רק דוגמה. לעד כמה האידיאולוגיה המשנה תורתית הכתיבה את התיאורים האסטריאוגרפיים על תולדות ישראל ויהודה. היא השתמשה בהיסטוריה לצרכיה כדי להעביר את המסר לבני הדור שאליו יועד הטקסט, ואשר הבין בדיוק את הדברים, בדיוק כפי שהתקדמו לכך המחברים הקדומים. לאור המציאות הזו, שמתוארת בהיסטוריאוגרפיה המשנה תורתית, ההנחה שרווחה בקרב חוקרים רבים הייתה שזמן חיבורו של הספר. וגיבוש רוחו וחוקיו הוא בין ימי חזקיהו לבין ימי יהושע, לא, שהרי לפי התיאור המקראי רק שני מלכים נהגו לפי מצוותיו של ספר דברים. חזקיהו, שמלך בין 716 לשנת 687 לפני הספירה, והוא לא נהג לפי תורה כתובה אלא פעל לפי רוחו של הספר. ואילו בימיו של יאשיהו, שלל המלוכה ב-641 לפני הספירה ומלאך עד 609 לפני הספירה, נמצא הספר ובימיו בוצעו פעולות בהתאם להוראות המפורשות של ספר דברים. המשמעות של הדברים היא שבימי חזקיהו יש רמזים ראשונים לרוחו של ספר דברים ולאסכולה, המשנה תורתית שהחלה לפעול ולגבש את האידיאולוגיה שלה. ואילו הספר שנמצא בימי יאשיהו הוא ספר דברים, או לפחות חלקו. עת שהאידיאולוגיה כבר הייתה מגובשת, לפחות בצורת הראשונית. אין תשובה ברורה לשאלה האם למלכי יהודה בכלל וליושיעו בפרט היה חלק בגיבוש הדברים או שהספר נכתב על ידי חוגי כהונה והוגש למלך כאילו נמצא במקדש כדי לשכנע אותו לשנות את דפוסי הדת והפולחן בהתאם להשקפותיהם של אותם כהנים במקדש בירושלים, וזאת על מנת לבצע רפורמה פולחנית שמשמעותה ריכוז של הפולחן למקדש בירושלים על חשבון אתרי פולחן אחרים לאדוני אלוהי ישראל שהיו בכל רחבי ממלכה. עם זאת, הכיוון של הדברים ברור, והקישור של הספר שהופיע פתאום, החוק החדש שנכתב בו, הכוונה האידיאולוגית והפולחנית של מחבריו והתיאורים ההיסטוריים על ימי חזקיהו ובעיקר על ימי יאשיהו, מכתיבים את הכיוון המרכזי בהבנת הזמן שבו נכתבו הדברים ובהגדרת זהותם של הכותבים והאסכולה המשנה תורתית הדויטרונומיסטית שעומדת מאחורי התיאור הזה. לעומת ההשקפה המאוד בסיסית שהצגתי כאן, זרם גדול של חוקרים במאה השנים האחרונות ובעיקר במרכז אירופה, טוענים לאיחור של ספר דברים ושל האידיאולוגיה המשנה התורתית שמתבטאת בו וקובעים את זמנם לתקופה שלאחר חורבן הבית הראשון. הטענה המרכזית של חוקרים אלה היא שהתיאור במלכים ב'-כ'-ג' ב' כ' ב ב ב על מציאת הספר ולרפורמה של יאשיהו זה תיאור שאינו מהומן, מהימן וגם החוק בספר הדברים הוא חוק אוטופי שאף פעם לא התבצע במציאות של ימי הבית הראשון בעוד שבימי שיבת ציון. המקדש האחד וריכוז הפולחן לירושלים היו כבר עובדה קיימת. למעשה, מרבית חוקרי המקרא, בעיקר במרכז אירופה, תומכים בגישה שזמנה של אסכולה המשנה תורתית הוא לאחר חורבן הבית הראשון, אם בימי גלות בבל ואם מאוחר יותר בימי שיבת ציון. לעומת זאת, לדעתי, הפתרון הנכון הוא להניח שהחוק המשנה תורתי התקיים מרגע שיש עדות ראשונה לקיומו. ומבחינה זו הפתרון של ימי יאשיהו הוא הנכון והעדיף בעיניי. עם זאת, אני מסכים שקשה להניח שכבר בימי יאשיהו נמצא ספר דברים במתכונתו הרחבה כפי שיש לנו היום בטקסט העברי של התנ״ך. יש בספר עדויות ברורות לכמה שלבי עריכה, כך שסביר להניח שהספר שנמצא בימי יאשיהו היה ספר דברים הגרעיני, קובץ חוקים, אולי מעטפת סיפורית כלשהי. אפשר להניח שעוד קודם לימי יאשיהו פעלו חוגים בירושלים לגיבוש האידיאולוגיה המשנה תורתית, אולי באמת כבר מאה שנה קודם לכן, בימי חזקיהו ובמהלך ימי שלטונו של מנשה, אבל סביר להניח שכבר בימי יאשיהו הם התחילו פעילות אינטנסיבית של סופרים במטרה ליצור קובץ חוקים מקיף שיושלט במדינה ויחליף את החוקים הקודמים. והקובץ המקורי הורחב בתקופה שלאחר חורבן הבית הראשון ובימי שיבת ציון. אם כך, הקשר שבין ספר דברים לבין ימי יאשיהו הוא העוגן החשוב ביותר של חקר המקרא, והוא אחת הנקודות המקובלות על מרבית החוקרים. יש מי שרואים התחלה מוקדמת יותר, ויש מי שרואים המשך תהליך מאוחר יותר, אבל זהו לב הקונצנזוס. המסקנה היא שגם ההיסטוריוגרפיה. שראשיתה בספר דברים וסופה בימי יאשיהו, נכתבה החל מזמן זה, לאור החוקים ולאור האידיאולוגיה של ספר דברים. בזה נעסוק בפרק הבא. תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב.